אתמול שמעתי את ראש הממשלה נתניהו מסביר למה הוא פיטר אחדים משופטי פרס ישראל לספרות. היה לו נימוק מעניין. הוא אמר יש הרבה מגזרים בחברה הישראלית שלא מיוצגים בוועדות השופטים של פרס ישראל. זה גם נשמע מאוד דמוקרטי. יש בארץ בערך 70% מן הישראלים שלא קוראים ספרות. אולי הם קוראים ישראל היום, אבל הם לא קוראים ספרות. האם בוועדת השופטים של פרס ישראל צריכים להיות 70% אנשים שלא קוראים ספרות? מסיבות דמוקרטיות. אבל הלא האמת היא שהוא לא רוצה להחליף את ועדת השופטים. הוא רוצה להחליף את הסופרים. הוא רוצה להחליף את השופטים. הוא היה רוצה להחליף את השכנים אם אפשר היה. הוא היה רוצה להחליף את כל מי שלא מסכים איתו, הוא היה רוצה להחליף את העיתונות, הוא היה רוצה להחליף את התקשורת. אני רוצה להגיד לכם משהו אישי, גילוי נאות. אני מכיר את האיש נתניהו מאז שאני הייתי בן 12 והוא היה בן 3 או פחות. היו לוקחים אותי לארוחות 4 אצל הדוד הפרופסור שלי בשכונת תלפיות בירושלים. וגם הזוג נתניהו, ההורים, היו מוזמנים קבועים לתי של שבת. לראש הממשלה היה אז מנהג מגונה מאוד. הוא היה זוחל מתחת לשולחן ומתיר לכולם את השרוכים של הנעליים. ואני מודה שפעם אחת נמאס לי והכנסתי לו בעיטה. ועד היום אני אוכל את עצמי מרוב רגשי אשמה כי אחת משתיים. או שבעטתי בו חזק מדי ואז הכל באשמתי, או שלא בעטתי מספיק חזק ואז הכל גם כן באשמתי. יש לי בעיה, ובעיה הולכת ומחמירה, עם מפלגת העבודה ששינתה את שמה למחנה הציוני. קודם כל יש לי בעיה עם שינוי השם. לא הבינו אותי מה היה רע בשם מפלגת העבודה. לא הבינו אותי למה הליכוד לא מחליף את שמו בכל מערכת בחירות. לא הבינו אותי למה צריך להחליף את השם כדי להתחנף למחנה הימין או המרכז. לא הבנתי למה יש צורך במילה מחנה בכלל. מה זה, כל העם צבא? מה זה, אנחנו משורה ישחרר רק המוות? גם לא הבנתי את הצורך העצום להקוט בחזה ולצעוק רגע רגע גם אנחנו ציונים. כאילו זה לא מובן מאליו. כאילו הציונות של רבני הגבעות מובנת מאליה ושלנו בסימן שאלה וצריכה הוכחה. אז לא מבין אותי למה הם צריכים לקרוא לעצמם המחנה הציוני, אלא אם כן הייתה פה כוונה אסטרטגית עמוקה מאוד להבטיח ששום ערבי לא יצביע באדם או בזה הם הצליחו.